אחים ואחיות יקרים, הנה אנחנו ביום שלישי בשבוע, שיעור שצריך להיות ביהוד, ומקווים לימים טובים יותר שנחזור להיות ביחד בעזרת השם יתברך. פרשת השבוע, שבת הזאת נקרא, ויהי בשלח פרעה את העם, ולא נחם אלוהים דרך ארץ פלישתים כי קרוב הוא. כי אמר אלוהים פן ינחם העם בראותה מלחמה ושבו מצרים. ויסיב אלוהים את העם דרך המדבר ים סוף, וחמושים עלו בני ישראל לארץ מצרים. ויקח משה את עצמות יוסף עמו. כי השביע השביע את בני ישראל אמר פקוד יפקוד אלוהים אתכם והעליתם את עצמותיים מזה איתכם. ויסעו בסוכות וחנו בעתם בקצה המדבר, ואדוני הולך לפניהם יומם. בעמוד ענן החותם בדרך, בלילה, בעמוד אש לעיר להם ללכת יומם ולילה. לא ימיש עמוד הענן יומם ועמוד אש לילה לפני העם. חיים יקרים, כמה אנחנו צריכים להרבות אהבה על אהבתנו לבורא יתברך. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך, ובכל נפשך ובכל מאודיך. כמה יהודי צריך לאהוב את השם. כמה יהודי צריך להבין מה זה האבא הגדול מכולם, אבינו מלכנו. אותו אבא ששומר עלינו כבבת עינו, סובבנו יבוננו יצרנו כאישון עינו. כמה הקדוש ברוך הוא שמר עלינו ביותנו במצרים. כמה אמר, דיבר אלינו בצורה של אהבה אין קץ, בני בכורי ישראל, ואיך הקדוש ברוך הוא מוציא אותנו ממצרים על צבאותינו. בעצם היום הזה הוציא השם את צבאותיכם ארץ מצרים, בעיצומו של יום, לא בלילה כמו גנבים ברוכים, בעיצומו של יום. להראות לכל העולם שזו לא הייתה בריחה, אלא זה היה שחרור כפוי על המצרים. שאף אחד לא יכול לעמוד לפני מאמרו של מי שאמר והיה העולם. והשם יתברך שומר עלינו בניו שמירה מעולה, לא ינום ולא ישן שומר ישראל. כי לא יטוש אדוני עמו ונחלתו לא יעזוב. והנה תראו רבותיי, אומר המדרש, תראה מה זה הבורא יתברך, בנוהג שבעולם, שיש מלך ויש עבדים, אז העבדים משרתים את המלך. כאן אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא השתבח שמו והתעלל לעד. הולך לפנינו, והשם הולך לפניהם יומם לנחותם בדרך, בעמוד אש, בעמוד ענן יומם ועמוד אש לילה. לא ימיש עמוד הענן ועמוד האש לילה לפני, עמוד הענן יומם ועמוד האש לילה לפני העם. לפני העם, השם מקדים והולך לפנינו. שומר עלינו שמירה מעולה. וזה לא היה רק במצרים, זה נכון להיום וזה נכון בכל הדורות כולם. אומר דוד המלך בתהילים, לולא אדוני שהיה לנו אמר לישראל, לולא אדוני שהיה לנו מקום עלינו אדם, אז חיים בלעונו, היו בולים אותנו חיים בחרות הפעם בנו, שהיו כועסים. אזי המים שטפונו נחלה עבר על נפשנו, אזי עבר על נפשנו המים הזדונים, ברוך אדוני שלא נתננו טרף לשניהם. נשינו כציפורנו מנתה פח יוחשים, הפח נשבר ואנחנו נתנו, למה? כי עזרנו בשם אדוני עושה שמיים וארץ. רבותיי, אין לנו מישהו שעוזר לנו בעולם הזה. אף אחד לא יכול להושיע אותנו מהצרות שלנו. הפרטיות והכלליות. שאדם ידע את זה. והוא יבין שאין מישהו אחר שיכול לעזור לו. הוא ישעין רק על הקדוש ברוך הוא. ברוך הגבר אשר יבטח באדוני והיה אדוני יבטחו. אבל אם חלילה בר מינן אדם יאמין במשהו אחר, אומר רבנו בחיי בספרו חובות הלבבות, שמי שמאמין במשהו אחר חוץ מהבורא יתברך, הקדוש ברוך הוא עוזב אותו, עוזב אותו להנהגת המקרה. תסתדר לבד, אני לא אעזור לך. אם אתה מאמין בי, אתה סומך עליי, אני אעזור לך. עם ישראל הבינו, כשיצאו ממצרים שאין מישהו אחר שיכול לעזור להם. ויצעקו בני ישראל אל השם. יש יצר הרע
שמנסה לומר לאדם שזה לא מישם, זה דרך המקרה חלילה בר מינן. ויבוא עמלק וילח עם ישראל ברפידים. ושמה בר מינן, אותו עמלק קרחה בדרך, מקרה, קרירות, להאמין שיש דרך מקרה בעולם חלילה. כמו כל הטיפשים והאנשים הנוראים הללו. שמנסים לדבר על קריאת ים סוף כעל איזה דר משהו טבעי של שהיה שקע ברומטרי או שהיה גאות ושפל. כל מיני שטויות שלא יחילם רעיון. פר לפיין. שמנסים לעשות צחוק מהתורה. הם לא מתכחשים לקריאת ים סוף. זה היה. רק הם מבצעים דרכים. כמה נועלו אותם אנשים, כמה טיפשות יש בה. בדיוק כשעם ישראל הגיע נהיה שפל, וכשהמצרים באו נהיה גאות, וכל היהודים עברו, ובדיוק כל המצרים תמרו, זה יותר מלהיות טיפש. ואפשר לתלות כל מיני דברים בכל מיני מקרים, או בכל מיני הסברים טבעיים למיניהם. אפילו את העולם אנשים יכולים להסביר שנברא בר מינן במקרה, ויצורים נבראו במקרה, וכוכבים במקרה, ופיצוצים על פיצוצים, ואל תשאל. וזה נורא והיום. אני רוצה לומר לכם עד איכן הדברים מגיעים. הראש, יש ספר על התורה משנת הראש, הוא אומר בשם אביו, רבנו אשר, בגדולי הראשונים, הוא אומר בשם אביו. הוא אומר, משה רבנו, שהגיע על ים סוף, כתוב הקדוש ברוך הוא אומר לו, ואתה הרם את מתתך, ונטה את ידך על הים. אומר הראש בשם אביו, מה הפשט? מה זה? מה זה הרם את מתתך? תקשיבו טוב רבותיי, מבהיל. אומר, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, תראה, יש בעם ישראל כאלה שאומרים, מי זה משה רבנו? משה רבנו הוא לא כזה חס ושלום בר מינן, הוא לא כזה איש גדול. מה החוכמה? יש לו ביד מתה, ששם האלוקים חקוק עליו, ומה שהוא רוצה, הוא עושה איתו, דם, צפרדע, כינים, ערוב, דבר, שחין, ברד, הרבה, חושך, מכת בכורות. והנה עכשיו הוא יבוא עם המתה ויקרע את הים. אז זה המתה, זה לא משה. אז גם אם יתנו את המתה הזה לאיש אחר מישראל, אפילו הפשוט שבפשוטים, יקרע את הים. יעשה את כל המופתים. אז זה לא קשור למשה חלילה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אומר אביו של הראש, ואתה הרם את מתך, תרים את היד שלך מהמתה, דיינו תנטוש אותו, שים את המתה בצד, ונטה את ידך על הים. ובקעהו. ואז באמת נאמר, ויאמינו באדוני ובמשה עבדו. כאן האמינו במשה. תראו רבותיי איזה יצר הרע. לבוא להכניס לאדם שטויות שמשה רבנו חלילה זה לא ממנו, זה מהמתה. תראו לאן זה חודר. תראו לאן זה יכול להוביל, לאיזה מחשבות, אפילו על משה רבנו. אדם יכול להכניס שטויות ולדבר על צדיקים. וכן, זה לא, יש, הם עושים כל מיני חס ושלום בר מינן. כל אחד צריך לדעת שגדולתם של הצדיקים אצל הקדוש ברוך הוא היא ראשונה במעלה. וכל כל מי שמערר אחרי רבו כמערר אחרי השכינה. כמו שאדם חס ושלום מערר אחרי הקדוש ברוך הוא, זה נורא ביום, כך מי שמערר אחרי רבו. מערר אחרי גדולי ישראל? אלה שמפיהם אנו חיים, מתורתם אנו שותים, ונהנים, הם עצה ותושייה, והם המגינים על הדור, הם הצופים והרואים ממרחוק, לשמוע את כל השטויות שאתה שומע היום בתקשורת, שמדברים בר מינן על גדולי ישראל, מדברים על רב קנייבסקי ועל מי לא, תשים צחוק מכל דבר שבקדושה. כבר דיברנו על היהודים באים, כמה צחוק הם עושים מכל קדוש ויקר, בר מינן עפר לפיהם. אנשים בלי דעת, אנשים שלוקחים דברים ברומו של עולם ועושים מהם צחוק ועיתול, שמים למרמס כל קדוש ויקר. אנחנו צריכים לבכות את זה. אז מי שיושב ורואה את התוכניות שלהם הללו, הוא שותף שלהם. אתה רואה את השטויות הללו, צוחקים על משה רבנו, צוחקים על יהושע בן נון, על אהרון הכהן, צוחקים על מרדכי היהודי, על מי לא בר מינן. מי שרואה את זה, אני רק רואה, מי שרואה את זה, נתפס בזה, יענש על זה. איך אתה מעיז לראות דבר כזה? איך אתה מעיז לתת יד לפושעים כאלה?
איך את גברת מסוגלת לתת לבעלך לראות, לעצמך לראות, לילדים שלך לראות. המסך הנורא הזה, שמביא אל הבית שלנו את כל הסחי והמאוס, את כל הטינופת של העולם. עם סבר מינן דברים לא צנועים, עריות וכל מיני דברים נוראים ושחיתויות ושפיכות דמים, כל על המסך הנורא הזה. אם זה בטלוויזיה, ואם זה באינטרנט, ואם זה באייפון, שם יצילנו. שם יצילנו. כמה אדם צריך לאהוב את השם? ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, שני יצריך, בכל נפשך, אפילו למסור נפש, יהיה מוכן למות בשביל השם. בכל מעודיך, בכל ממונך, בכל מידה ומידה שהוא מודד לך. ומודה לו במאוד מאוד להידבק בקדוש ברוך הוא ולדעת שהוא רפץ ורוצה רק את טובתנו. הוא שומר עלינו, שמירה מעולה. מוציא אותנו ממצרים, נוקם באויבים שלנו, בשונאים שלנו. מכה אותם מכה, מידה כנגד מידה, הם זרקו את הילדים של עם ישראל ליאור. גם הם נזרקים ליאור, לים. קדוש ברוך הוא, לא נשאר חייב לאף אחד. בן במידה טובה, מי שמגיע לו שכר, לא נשאר חייב. כלבים במצרים, כלב לא יחרז, לבני ישראל יחרץ כלב לשונו, קיבלו שכר, בכל בשר בשדה טרפה לכלב תשליחון אותו. החמורים במצרים הוציאו את עם ישראל, עזרו להם לסחוב את הכסף והזהב עם מצרים. פדיון פטר חמור. קדוש ברוך הוא נשאר חייב לאף אחד. וכן להפך, במידה פורעות גם כן. מישהו עושה רע? איך אנחנו אומרים ביגדל אלוקים חי וישתבח, נמצא ואין לתן מציאותו? שם אנחנו אומרים, נותן לרשע כרשעתו. נותן איש חסיד כנפעלו, נותן לרשע כרשעתו. קודם כל שחייב לאף אחד. למרות שלפעמים זה לוקח זמן עד שהוא מתנקן, אבל יש לו זמן, הוא אומר לאף מקום. זה לא כמו בן אדם שצריך לנצל מומנט, אצלו זה תמיד מומנט. ולכן אחים יקרים, כל אחד מאיתנו צריך לדעת שקדוש ברוך הוא טוב, הוא מטיב ורב חסד, ואנחנו הבנים שלו. אנחנו צריכים להתגאות ביהדות שלו, להיות שמחים במצוות, שמחים בשבת, שמחים בתארת משפחה, שלא ככל הגויים בית ישראל, אנחנו לא כמוהם. שמחים בחינוך הילדים בתלמודי התורה. שמחים בכל מצווה ומצווה, אם זה תקיעת שופר, ואם זה לולה, ואם זה הפסח, עוד מעט שמתקרב עלינו. ואם זה מצוות הפורים, וכל דבר שלא יהיה, רבותיי, להיות דבקים בשם. ואתם הדבקים, באדוני אלוהיכם, חיים כולכם היום. זו העבודה שלנו. איזו עבודה שבלב זו תפילה. ולעובדו בכל לבבכם. מה זה התפילה? קשר בין האדם לבין הבורא. אהבה שבין הבן לבין האבא שלו. איזה בן מדבר עם אבא שלו? בן שאוהב את אבא שלו. בן שרחוק מאבא שלו לא מדבר עם אבא שלו. הקדוש ברוך הוא האבא שלנו, הוא השומר עלינו. כמו שאומר יעקב אבינו, השם הרועה אותי מעודי ועדנה. השם רועה אותנו ושומר עלינו וחס עלינו ומגן עלינו. פרעה הרשע רודף אחרי עם ישראל. פרעה הרשע לא לומד לקח. יש אנשים שלא לומדים לקח מהעבר, לא מההיסטוריה הקרובה ולא הרחוקה. חושבים שהם יצחקו מכל קדוש ויקר, וילחמו בבורא ובתורה ובחכמים ובדתיים ובחרדים, אז יהיה להם הוא הצלחה. כמה אנשים האלה לא חושבים. כמה הם לא מסתכלים על ההיסטוריה. רבותיי, מי שמסתכל בהיסטוריה זה אדם שאין לו שכל. צריך ללמוד, לראות מה קרה עם האחרים. זה חכם. מסתכל, בודק, מבין, בוא נעים זה ככה, אני לא מתעסק. אבל הם לא לומדים. הרי הם לא מאמינים בזה. ככה הם אומרים לפחות. והם מנסים לעשות פרובוקציות בכל דרך. כדי להשמיץ ולחבל בקרם השם צבאות בית ישראל. זה לא היה פעם. בתי ההיסטוריה חוזרת. מה שהיה הוא שיהיה. ורואים את זה אחד על אחד. פעם נלחמו בשבת, היום נלחמו בשבת. פעם זה היה גוי, היום בא מינה לצערנו זה השם ירחם. פעם נלחמו בכל קדוש ויקר, והיום אתה רואה את זה.
פרעה נלחם בילודה. כל הבן הילוד היו רדה שליחו. הוא אמר פן ירבה. רוח הקודש אמרה כן ירבה. וגם היום אתה רואה את זה. שלא רוצים שדתיים יביאו ילדים. אומרים, הם מתרבים על חשבוננו. איזה מילים אתה שומע? אתה לא מאמין למשמע אוזניך. זה נשמע לך כאילו אתה חי באיזה מדינה עוינת. קום שיעודדו ילודה. לכו תסתכלו אצל הערבים בעזה. כמה ילדים מביא כל אחד, כמה נשים וכמה ילדים. תראו כמה, כמה, כמה הם התרבו כבר בעזה, איזה כמות הם הגיעו כבר. רק בעזה יש למעלה כמדומני קרוב לשני מיליון. אתם מתארים לעצמכם מה שזה? ופה עושים לך כל מיני בלבולי מוח. בני ישראל פרו וישרצו ויעצמו וירבו במאוד מאוד ותמלא הארץ אותם. לא עשו חשבון שהם עבדים, לא עשו חשבון איך נגדל, לא כלום. ככה שהם רוצה, ככה אנחנו עושים. האמונה הציפה ומילאה את ליבם. ויצאו ממצרים, לאן? הם לא יודעים אפילו. אבל השם אמר, אנחנו הולכים. הולכים למדבר. איפה אתם יכולים תינוקות? כל אחד עם ילדים, נשים, זקנים, נערים, נשים, כולם ביחד. והולכים באמונה, ועל זה אומר הנביא, זכרתי לך חסד נעורייך, אומר הקדוש ברוך הוא, אהבת כלולותך, לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרועה. תראו איזה עם, תראו איזה אמונה, תראו איזה ביטחון, תראו איזה דבקות בבורא, והקדוש ברוך הוא לא נשאר חייב. הוא קורא עליהם את הים, נס עצום. המים נצבו כמונד נוזלים, קפאו תאומות בלב ים, ועם ישראל עוברים בתוך הים ביבשה. תוך הים ביבשה. לא תגיד בתוך הים בבוץ, ביבשה, השם גם את החול, זה ים. הכל צריך להיות טוב עני. יבשה. כל אבנים משתלבות. הולכים בפנים, אומר המדרש, יצא להם מים מתוקים מתוך קירות הים. איך יצא מים מתוקים מתוך מים מלוכים? הקדוש ברוך הוא יש לו איזה משהו שהוא לא יכול לעשות. היפלא מהשם כל דבר. יש להם בפנים פירות, אומר המדרש, גדל להם פירות. והקירות נעשו שקופים. 12 שבילים נקרא הים. לגוזר ים סוף, לגזרים. 12 שבילים. והשבילים, כל שבט עובר בשבט, בשביל שלו. 12 שבילים כנגד 12 שבטי ישראל. כל שבט בשביל. תבח שמו לעד. אומר המדרש, הקירות נעשו שקופים. למה? כי עם ישראל פחדו. רק השבחור פחד שעם ישראל יבעלו ויראו, הנה רק אנחנו עוברים, איפה האחרים? הקירות נעשו שקופים, אף על פי שמים שהם קופים, אתם יודעים, נהיים אטומים, נכון? קרח, ראיתם כאן קרח שקוף? הוא לא שקוף. שם עשה אותו שקוף כמו זכוכית. הנה רובן, הנה שימון, הנה כולם, הנה השבילים, כל אחד בשביל אחר. אפילו דאגה קטנה שלא יהיה לכם בלב. אני איתכם. תראו איזה אבא יש לנו. עם ישראל עוברים ביבשה בתוך הים ומגיעים לרמה של נבואה. ומתחילים לשיר שירה, כולם עם אותם מילים, עם אותו טקסט, בלי ללמוד אותו לפניכם. אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת לאדוני, ויאמרו לאמור, שיר על אדוני כי גאו גאה, סוס ורוכבו רמה בים. עוזי וזמרת יה ויהי לי לישועה. זה אלי וענווהו, או הנה, זה אלי וענווהו אלוהי אבי ורוממנו. הרי מהפסוק הזה של זה אלי וענווהו, אנחנו לומדים, חזר לומדים מהפסוק זה אלי וענווהו, התנהל לפניו במצוות. מה זה התנהל לפניו במצוות? כשאתה עושה מצווה, אל תעשה אותה יקר לצאת ידי חובה. תעשה את המצווה יפה. אתה מביא חנוכיה, תביא איזה חנוכיה יפה מכסף. או לפחות שתהיה מפוארת כמו צבע הכסף. כמו שיש היום, כל מיני חנוכיות, הם לא מכסף אומנם, אבל הם יפות, יפות מאוד. זה נקרא הידור מצווה. זה אלי וענווהו, התנהל לפניו במצוות. לא יביא עכשיו, יעשה חנוכיה, יביא קליפות של ביצים, ימלא שמן וידלי. גם זה מאיר. אבל זה לא כבוד של מצווה. יש לך תלית, אתה הולך לבית הכנסת, תיקח תלית יפה. תלית ישנה, מאוש, כאלה, יש להם תלית. מה זה? זה של סבא שלי. טוב שאתה לובש גם את המכנסיים של סבא שלי. את המכנסיים של סבא שלך אתה לובש? לא, למה? קמצן, אני לא רוצה לקנות תלית חדשה. אז הוא מספר לך שזה של סבא שלו. זה לא יפה.
קרוע, מעווה, שחור, מלוכלך, זה כבוד של מצווה? לולב נאה, ציצית נאה, תפילין נאות, סופר שכתב את התפילין, ירא שמיים שיודע הלכה. כמה לצערנו יש מסתובבים בשוק תפילין פסולות, ואנשים קונים וגם מברכים ברכה לבטלה וגם לא קיימו את המצווה. כמה צריך החיים יקרים להתנאות במצוות, להתגאות במצוות ולהתנאות במצוות. ויגבה לי בו בדרכי השם. להתנאות במצווה, שכל מצווה תהיה יפה, תהיה נאה. נרות שבת, עושים איזה פמותים יפים. חלות של שבת, מביאים חלה, לא מביאים לחם שחור, חלה יפה. איזה יופי. כל הדברים שאנחנו עושים, משתדלים לעשות אותם הכי יפה שיכול להיות, כי זה לכבוד השם. מאיפה למדנו את זה? הפסוק הזה, זה אלי ואנווהו, להביא ברם ממנו. למה? איך עם ישראל בקריאת ים סוף? שאלתי פעם, הגיעו למחשבה כזאת, בדיוק בקריאת ים סוף נזכרתם שצריך לעשות מצוות בלהתנאות במצוות? מאיפה לקחתם את זה? מאיפה שמתם לב לזה בים? מה זה? מה התעורר לכם בפנים, בבטן, פתאום לומר זה אלי ואנווהו? אלא אחים יקרים, חשבתי על זה וזה נפלא, פסיעתא דשמיא. הרי כשעם ישראל נקרע הים לפניהם והם עברו, כתוב והמים להם חומה ממינם ומסמולם. חז"ל למדו מהמילים הללו חומה, כתוב חומה בליבב. חימה, חימה זה כעס. מה זה אומר? אומרים חז"ל שהמים היה שם כעס. מה הכעס? היה טענה במים. מה הטענה? בונו של עולם, מה אתה קורע את הים לעם ישראל ומטביע את המצרים? הללו עובדי עבודה זרה. הללו עובדי עבודה זרה. גם עם ישראל היו עובדים עבודה זרה שהיו במצרים. מה ההבדל בינינו לאלו? למה הטל את המטביע והטל את המציל? ובכל זאת השם קרא לנו את הים, והאומר לך בדמי חי. אותנו הציל ואותם הטביע. אז אני שואל אתכם שאלה, אחים יקרים. אם עושים למישהו טובה שלא מגיע לו, איך עושים אותה? יאללה, נו, בסדר. בסדר, יאללה, נו, נוותר לך. עושים לו משהו מיוחד. אנחנו רבותיי אפילו שהקדוש ברוך הוא לא היה מגיע לנו שיקרה לנו ים. והיה חימה, היה כעס, והיו עובדי עבודה זרה. בכל זאת השם עשה לנו את המעבר בים הכי יפה שיש. ביבשה בתוך הים. כמו שאמרנו, עם אבנים משתלבות. עם תמרים ועצי פרי. ועם מים מתוקים נוזלים. שותים. מים קרים, לנפש עייפה. איך השם יתברך, ישתבח שמך לעד, לא מגיע. לא מגיע. אז תעביר אותם בבוץ. לא. הכי יפה שיש. אז אם הקדוש ברוך שלא מגיע לנו, כך עושה. אנחנו אומרים עם ישראל, זה אלי ואנווהו שחייבים בכבודו. והוא טוב ומתיב ומגיע לו לתת לו הכל מכל וכל ומכל הנשמה, ודאי שצריך אנחנו להתנאות במצוות. כשהוא מצווה אותי לעשות, אני אעשה את זה הכי יפה. ולא כאשר יעז לעלי המזלג, יאללה, יקר לצאת ידי חובה. לא כנושא, כמה שנקרא בלשון חז"ל כמסעוי, רק לקחת את הזה ויאללה, להתפטר מזה. לא! לעשות את זה בצורה יפה ביותר. זה אלי ואנווהו, אלוהי אבי ורוממנו, השתבח שמו ויתעלה לעד. איזה ניסים השם עושה איתנו. עם ישראל יוצאים מהים, עם ישראל נכנסים. מה אתם נכנסים? מה אתם משוגעים? מה אתם לא רואים שעם ישראל עוברים בתוך הים? חזרו הביתה! לכו! ראיתם שנקרא להם הים, תברחו. הם נכנסים פנימה. מה זה? אתם נורמלים? תגידו לי. אין שכל. לא, זה עוד אחד מהמעללים, חס ושלום, של משה רבנו, זה סתם. גם אנחנו יכולים לעבור. אבל איך שהם נכנסו פנימה, הקדוש ברוך הוא אמר לים, זהו, תרד חזרה. ריצצת ראשי תנינים על המים. המצרים נקראו תנינים. שבר להם את הראש. למה היה קרח שם, השני הקפוא, דפק להם במוח. היה שובר אותם ומרסק אותם. צללו כעופרת במים אדירים. לא במים אדירים, במים אדירים. מי צלל כעופרת במים? האדירים שהם המצרים שנקראו אדירים.
הקדוש ברוך הוא מכה אותם בתוך הים. מידה כנגד מידה. כל אחד כפי המגיע לו. וינער השם את מצרים בתוך הים, כאדם שמנער כדירה. סיר מנערים, להקפיץ את הבצל, ככה השם הקפיץ אותם כמו בצל. עשה מוקפצים בים. המצרים היו מוקפצים. הקדוש ברוך הוא לא נשאר חייב, זה מי שעושה צרות לבנים של אחים יקרים. אבא שלנו אוהב אותנו והוא כועס, והגמרא במסכת גיטין אומרת, איי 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 איי, כל הנוגע בישראל כנוגע בבבת עינו. אתם יודעים מה זה? אחד שמכניס לך אצבע לעין, שימו לב איך שהאדם, מישהו בא, תקרב לו לעיניים, הוא שרח שם יד. למה? אני מכה ביד, אל תיגע לי בעיניים, עיניים זה דבר עדין. יסובבנו, יבוננו, יצרנו כאישון עינו. ככה הוא שומר, כמו שאדם שומר על העיניים שלו. מי שנוגע בעם ישראל, קדוש ברוך הוא מפרק אותו, לא נשאר חייו. מי שנוגע בבניו של מקום, הוא יתעסק עם הקדוש ברוך הוא, לא עם הבנים. השם יש מלחמה. השם ילחם לכם, ואתם תחרישו. הוא עושה את המלחמות בשבילם. בכל הדורות. מי שתקה בהיסטוריה היהודית תראה שאין שום היגיון לעם הזה. אין שום היגיון על המציאות של העם הזה, על הגלובוס הזה, על האדמה הזאת. כל כך הרבה שניסו לחבל בקרם השם, ולהרוג ולחלות ולרדוף ולגירושים, ושמדות ואינקוויזיציות ושואה, ומה שאתה רוצה ולא רוצה. בכל דור ודור היו גירושים והיו שורפים כפרים שלמים על יושביהם. ואיזה כנסות, ואיזה עלילות דם, ואל תשאל. כל הזמן רדפו אותם. זה התחיל מעמלק, ממצרים, מלבן, המשיך למצרים ועמלק, וכל הדורות כולם. עד הרגע הזה ועצם היום הזה. אבל לא ינום ולא ישן שומר ישראל. אבא אוהב אותנו. אז איך יכול להיות, תגידו לי, שהוא אוהב אותנו ואנחנו לא מחזירים לו אהבה, לא נחזיר לו אהבה? איך יכול להיות שלא חס בשלום, לא רק שלא נחזיר לו אהבה, עוד נחעיס אותו, עוד נפגע בקדוש והיקר בתורה ובמצוות ובחכמי ישראל ובתלמודי התורה ובבחורי הישיבות? חיים יקרים, מנסים היום לעורר ברחובות פרובוקציות על ימין ועל שמאל. בשבת בבני ברק הסתובבו כמו לא להאמין, כאילו בתקופות הכי אפלות בהיסטוריה. ברחובות רבי עקיבא 150 יסמניקים הולכים מלמעלה למטה עם מלות ביד. בשביל מה? מה קרה? למה זה לא בתל אביב? למה לא עושים את זה בהוד השרון ואני יודע מה בכפר סבא? למה? בגלל שיש שם חרדים? ליצור פרובוקציות? כדי שאחר כך יהיה להם מה להראות בעיתון ובטלוויזיה? שהנה תראו את הדתיים בשביל להוריד להם את המנדטים בבחירות? מה, זה לא שקוף? הם רוצים, רבותיי, לעקור תורה בכל דרך. אבל תדעו לכם, רבותיי, יש כאן בעל הבית, גם מצרים רצו לעשות בלגן. לא ינום ולא ישן שומר ישראל. יש לנו אבא ששומר עלינו, יושב בשמיים, אומר דוד המלך בתהילים, יושב בשמיים, משחק אדוני לעג לנו. מה אתם מנסים לעשות? להילחם בתורה? בתורה אי אפשר להילחם. כמו המון המון אנשים, אנחנו מתקרבים לפורים. איי, רבותיי, מתקרבים לפורים. היה כבר אחד שניסה לעשות פה איזה בלגן שלם, אבל אתם זוכרים טוב מה היה סופו. זה סופם של כל אלה שמתעללים בבניו של הקדוש ברוך הוא. כמו פרעו, כמו סנחריב, כמו נבוכדנצר, כמו המן, וכל החברים של כל אלה הרשעים, בכל הדורות כולם. השם יתברך אוהב אותנו. ואנחנו צריכים לנצל את זה שהוא אוהב אותנו, להחזיר לו אהבה, ואז הוא יחזיר לנו אהבה בכפלי כפליים, הוא ישמור אותנו עוד ועוד. וכל הקורונה הזאת יכולה ללם בן רגע, רק רצונו. כי רגע באפו חיים ברצונו. שנייה אחת, חיים ברצונו, הוא נותן חיים. אז לא יפה. לא יפה. לא יפה להתנהג
ולהחזיר חס ושלום רעה תחת טובה עוד למי? לחבר, לכל שכן לקדוש ברוך. לא הוא אביך קניך ועשיך ויכונניך. כך אומר משה רבנו, שירת האזינו. על אדוני תגמלו זאת עם נבל ולא חכם. מה אתם מנסים לגמול לקדוש ברוך הוא חלילה רע? הלא הוא אביך קניך ועשיך ויכונניך. זכור יומות עולם, בינו שינו דור ודור. תזכרו מה היה בהיסטוריה, תבינו את כל הדורות, את כל הזמנים. שאל אביך ויגדך, שאל את אבא שלך, זה כניך ויאמרו לך, בהנחה לעליון גויים, בהפרידו בני אדם. יצב גבולות היו נספר בני ישראל, כי חלק אדוני עמו יעקב חבל נחלתו. המצאו בארץ מדבר ובתוהו הלל ישימון. היינו במדבר, הוא ניהל אותנו, הוא נייג אותנו, פרשת שבוע, מן מוריד לנו סלע, בקע את הסלע ונתן לנו מים. בהרה של מרים, ענני כבוד, מורידים לנו מן, מגעצים לנו את הבגדים. איזה טיפול מסור של אבא, אל תעשו כלום, ניתנה תורה לאוכלי המן. אין להם במה להתעסק, הם לא צריכים ללכת לעבודה. לא צריך חלט ולא מלט. מורד לך אוכל ליד הדלת, כל יום, דבר יום ביומו. צלב. ענני כבוד מחפשים את הבגדים, מגעצים את הבגדים. אין מה לעשות, אין לי שם מה לעבוד בבית. אוכל מוכן, שתייה, מים, הכל, בעירה של מרים, מפקחת את הבן אדם, נתת לו זיכרון עולמי, לא שוכח כלום. אין מחלות. מי ששוטה טיפה אחת מבעירה של מרים, מתרפא מכל המחלות שבעולם. שמלתך לא בלטה מעליך, ורגלך לא בצק הזה 40 שנה. 40 שנה אנחנו במדבר, אין בצקת ברגליים, אין אקזמה, אין פטריות. לא צריך משך, לא למיסיל ולא, אני יודע מה, פטריקס, מטריקס, אין כלום. אין הרופאים עבודה. אין עבודה. הרופאים סגור, כל הקופות חולים סגור. לא כללית, לא מקבי, לא ביתר, אין כלום. לא צריך. אין כרטיס קופת חולים, פלטינום, פלטינות, יש לאנשים שעשו טעונה. אין כלום. אתם מבינים מה שזה? 40 שנה, אין בית קופת חולים, אין כלום. למה? כי הקדוש ברוך הוא שומר עלינו. אתם מבינים מה שזה? אחים יקרים, הבגדים גודלים איתם ביחד. איפה יקנו בגדים? במדבר? 40 שנה, בגד גודל עם הבן אדם. תראו לעצמכם שהיה ילד שנולד בתחילת יציאת ישראל ממצרים, היה בן שנה, ושנגמר הזמן, אז הוא נהיה בן 40. והבגד גדל איתו, אז תראו לעצמכם, אני תמיד אומר אוברול של תינוק שמכניסים רגליים ואחרי זה ידיים ושם טיק-טקים. והבגד הזה גדל איתו, תראו לעצמכם שתראו בן אדם בן 40, כזה אוברול של תינוק, ופה יש לו גם, אתם יודעים, ציור של ברווז. איפה הבאת כזה גודל? זה גדל איתי. מה? יכול להיות? יכול להיות. פעם מישהו שאל את הרב, יכול להיות דבר כזה? הרב, מה, בגדים גודלים? אמר לו, מה, לא יכול להיות? אמר, לא, מה פתאום, אני לא, איך זה יכול להיות? אמר לו הרב, איי, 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 למה אתה לא מאמין, הרי אתה רואה את זה כל יום. אני רואה, אני לא ראיתי דבר כזה בחיים, שלי חרב אומר שאני רואה. אמר לו, אתה רואה? אמר לו, איפה? מה, ראית פעם צו? אומר לו, פה, בטח, מלא. ראית פעם חילזון? בטח. אתם ראיתם שהצו הבית גודל איתו ביחד? זה הבגדים שלו, זה הבית שלו, איך הוא גודל? היה צריך הצו שגודל לצאת מהבית, לקפחו הבית אחר. יצא משתיחה לדרך, שתי חדרים, שלוש חדרים. ואיזה צבים יש, שתבח שמו לעד, ענקיים. איזה חלזונות, הוא מתחיל בקטן, והבית גודל איתו השבלול הזה. מה זה? איך זה? אם השם יכול לגדל שריון, אבדל לגדל שריון או לגדל בגד. הרבה יותר קל לגדל בגד. השריון הזה, זה חביבי, זה עוצמה, זה חזק. וזה גדל! השם יכול לגדל הכל, גם בתים, בניינים, הוא יכול לגדל אותם. יש משהו שהשם לא יכול. כתוב שבבריאת העולם, ראיתם את הגודל של הגלקסיות, בבריאת העולם היה עולם, העולם הולך וגדל, אומר המדרש, הולך וגדל, שגער הקדוש ברוך הוא בעולם, ואמר לו, די! ושזה נקרא אל שדי, שאמר לו עולמו, די! אם לא היה נמתח ונמתח בלי סוף. גם עכשיו זה אינסופי, אבל זה עדיין עם גבול. השם עצר אותו, ואמר לו, די. אז אם השם יכול לגדל כוכבים וגלקסיות ואת כדור הארץ ואת הים,
ואת כל אשר בא, ואת היבשה. יש משהו שהוא לא יכול לעשות. זו השאלה נשאר לך, איך גודלים בגדים. תראו כמה אנחנו לא נורמליים. החיה את חיית המתים. החיה את חיית המתים. מה מת יקום? סלח לי, ושאתה יושן בלילה אתה לא מת. איך קמת בבוקר? ויותר מזה אני אשאל אותך. מה הבעיה להקים מת? מה יותר נס, תגידו לי? ליצור בן אדם? או, אשאל אתכם שאלה. מה יותר קל? לייצר את הטלפון הזה? לייצר מכשיר? או מכשיר קיים רק לתקן אותו? מכשיר קיים לתקן, שתי ברגים, תגיד להסתדר. איזה הוא חכם? מי זה? הרואה את הנולד. חכם זה לא אחד שאומר, וואי, תראה את חיית המתים. לא, הרואה את הנולד, זה החכם. תראה, איך תדאוג, השתבח שמו, ממה הוא התחיל? זרע, טיפה. תראה מה נהיה. ראש, גוף, ידיים, רגליים, איברים פנימיים, מוח, לב, כבד, ריאות. קיבה, מערכות על מערכות, גידים, וברידים, ודם, ואל תשאל, והכל עובד בסנכרון מופלא. איזה תאום עמדות בין המוח לבין כל הגוף, דרך חוט השדרה שעובר בעמוד השדרה בגב ונותן פיקוד לכל הגוף. חוליות חוליות, 19 חוליות בשדרה. איזה יופי. כל זה נוצר יש מאין, בכלום. ופה יש מת כבר על הרצפה, יש לו הכל מוכן רק להחזיר לו את הנשמה, זה הבעיה. איך יכול להיות? יש משהו שלא יכול להיות. איך יכול להיות שהקריאת ים סוף? יש משהו שלא יכול להיות? יש משהו שהשם לא יכול לעשות? לא חושבים. לא חושבים. אנחנו מורגלים לטבע, אנחנו משועבדים לטבע, אנחנו רגילים ממה שאנחנו רואים, ויותר מזה לא מבינים. אבל כל אחד מאיתנו יודע שיש הרבה דברים שלא רואים אותם. אתם רואים חשמל? לא רואים חשמל. אבל יש חשמל. הוא מפעיל עכשיו את המערכות שאני מדבר איתכם. אם זה המצלמה, ואם זה המחשב, ואם זה המיקרופון, אם זה החשמל שאני יושב פה כדי שתוכלו לראות אותי. האור, ואם זה המזגנים שלנו. והכל על חשמל. כשאתם רואים חשמל, אז מה, הוא לא קיים? אנשים תקועים ממה שהם רואים. ומישהו רואה את הקורונה? לא רואים, אז בואו לא נתייחס אליה. חס ושלום, היא קיימת. לא כל מה שאתה לא רואה לא קיים. אני לא רואה את המלאכים, ואז בגלל זה הם לא נמצאים. גם אני עכשיו לא רואה את ג'ו ביידן, אז הוא לא קיים בעולם. אני לא רואה אותו. הוא שם, ברשות הברית. אז מה, אם אני לא רואה אותו, אז הוא איננו? אחד יבוא, יגיד לך, אין דבר כזה חוץ לארץ, אבל זה בכל שטויות. אני לא ראיתי, לא מאמין. אבל הנה, תראה בסרט. לא, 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 זה סתם, זה עובדים בעיניים, זה סתם, עשו הצגה. עד שלא ייסע, לא יאמין. שיהיה לך רפואה שלמה. מה אפשר להגיד לך? כללו של דבר, אחים יקרים, יש לנו אבא גדול וחזק, ועליו אנחנו נשענים, ובו אנחנו בטוחים. והוא טוב ומטיב לרעים ולטובים, והוא כל כולו חסד, והוא כל כולו טוב, וכל מטרתו שהוא ברא את העולם היא הייתה רק לאח ורק להטיב לנבראיו. ואנחנו במיוחד הבנים שלו, בני בכורי ישראל, כמו שאמרנו. כל מי שינסה לפגוע חלילה בעם הזה, הקדוש ברוך הוא לא ייתן לו להישאר פה. הקדוש ברוך הוא יקה בו. כל המטרה, אחים יקרים, של יציאת ישראל ממצרים, לא הייתה רק כדי לצאת ממצרים ולהיות עם חופשי בארצנו. אלא מטרת יציאת ממצרים זה כמו שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו. בהוציאך את העם ממצרים, תעבדון את האלוהים על הר הזה. המטרה היא לצאת ממצרים ולהגיע למדרגה של מלאכים. כשעם ישראל הגיעו במעמד הר סיני למדרגה של מלאך, שאמרו, נעשה ונשמע, אמר הקדוש ברוך הוא מגילה רע זה לבני של מלאכי השרת, כי הם הגיעו למדרגה של מלאכי השרת, שהם אמרו לקדוש ברוך הוא, למשה רבנו, לשליחו של הבורא,
כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע. איך נעשה ונשמע? תגיד נשמע ונעשה. לא, נעשה ונשמע. אנחנו עושים קודם, אחר כך שואלים שאלות. לא שומעים, ועם השם, תראה, נבדוק אם זה נכון, אני אעשה. לא, אני עושה, אני לא מבין כלום, לא רוצה גם להבין, אני יודע שמה שאתה אומר זה הכי נכון. גיבורי כוח עושה דברו, לשמוע בכל דבר, כמו מלאכי השרת. גיבורי כוח עושה דברו, קודם כל עושה, אחרי זה לשמוע. נהיו מלאכים. זה המדרגה וזה המטרה, רבותיי, לצאת ממצרים, זה לא יקרה לצאת ממצרים. יש הרבה אנשים, רבותיי, תקועים במצרים עד היום. מה זה מצרים? מצרים זה כל התאוות. מם פתוחה בהתחלה, מם סגורה בסוף. מצרים, מם רגילה, מם פתוחה ומם סתומה. להיכנס אפשר, לצאת סגור אי אפשר. כל התאוות זה בחינת מצרים. אדם תקוע בתאוות שלו, בעבירות שלו, בשטויות שלו, בעבלים שלו. תקוע שם. לא יכול לצאת. כבול. הוא כבול, הוא משורבד, הוא מכור. הוא לא יגיד לך אני מכור, לך אני מת על זה. נכון, אתה מת, אתה מכור. הוא לא יכול לצאת מזה. תשמור שבת, הוא רוצה לשמור שבת, זה יהודי. ישר הוא חושב, אבל איך אני אהיה בלי טלוויזיה? הרי אני משורבד. איך אני אהיה בלי החברים? הרי הוא משורבד. איך אהיה בלי הסיגריה? הרי הוא משורבד. איך אני אהיה בלי זה? הרי הוא משורבד. הוא עבד! זה האדם רבותיי שאין לו תורה ומסכן, הוא שורבן. אבל כשיצאנו ממצרים זה רק לצאת פיזית עם הגוף ממצרים. לצאת מהרעיון המצרי, שזה היה סגידה לגוף ולתאוותיו. שאחד את המצרים תעבדון את האלוהים על ההר הזה, אתם תהיו מלאכי שרת, משוחררים מכל השטויות של העולם הזה. נעלים כמה טפחים מעל הקרקע. איזה אבא יש לנו, איזה תורה נתן לנו. מי שלומד את התורה, כמה שמח. איזה מתנה נתן לנו הבורא ברוך. כמה אומללים היינו בר מינן אילולי התורה הזאת. מה יש לעשות בחיים? אתה יושב לומד הלכה, אתה יושב לומד גמרא, אתה יושב לומד רש, לומד רש"י, תוספות, לומד שולחן ערוך, לומד פרשת שבוע. איזה שמחה. פקודי ה' ישרים משמחי לב. דוד המלך אומר, לולי תורתך שעשועי אז עבדתי בעוני. דוד המלך עני. אין עוני יותר גדול מזה, יש לך הכל ואין לך כלום. מי שיש לו רק כסף, יש לו הכל, אין לו כלום. אבל מי שיש לו תורה, גם אם לא יהיה לו כלום, כמו רב שטיינמן עליו שלו, גדולי ישראל שהיו עניים, היו הכי עשירים בעולם, יש לו, אין לו כלום, אבל יש לו הכל. הוא לא רוצה, רצו לתת לו, אתם הרב שטיינמן היה עושה ככה? לעשירים, ככה תוך שנייה יש לו בית הכי מפואר בעולם, בלי לעשות, בלי נעני דפף. ישר מביאים לו 100 מיליון דולר, בציוץ. הוא לא הסכים אפילו שיצבעו לו את הבית. אפילו כיסא לא היה לו, הוא עשה איזה כיסא. עשרות שנים היה יושב על אותו דבר, ארגז שהוא בנה, אפילו משענת לא הייתה לו. אתם מבינים על מה שאני מדבר? משוחררים מהשטויות של העולם הזה. אני לא אומר שאנחנו צריכים להיות כאלה. לשבת בבית כזה, אנחנו לא במדרגה הזו. תעשה בית יפה, תעשה הכל. אבל תעשה גם מצוות יפות. אבל תהיה משוחרר מהשטויות האלה, שזה לא יהיה העיקר של החיים שלך, גברת. שלא יהיה עיקר החיים שלך, אדוני. עיקר החיים זה עוד ספה ועוד איזה שיפוץ ועוד איזה בית. זה טוב בשביל שארחיב את הדעת. חז"ל אומרים, דירה נאה, אישה נאה, כלים נאים מרחיבים דעתו של אדם, אז הוא יכול לשבת ללמוד תורה בנחת. ולא שזה יהיה מטרת החיים, מרכז החיים. כל המרדף שלנו אחרי זה, ודאי שלא. זה לא חיים. זה לא חיים, רבותיי, חיים שתהיה בנו אהבת תורה ויראת שמיים. חיים שתהיה בנו אהבת השם, אהבת ישראל, אחדות, שלמות, לא כסח. שאף אחד לא יבין מהדברים שלי, על מה שאני דיברתי. שחלילה בר מינן אני מצדד באותם אנשים שעושים הפגנות. זה לא דרכה של תורה. זה שטויות והבלים, אסור להפגין, אסור אלימות בתורה, אין את השטויות, זה חילול השם נורא והיום. אנחנו נגד הדברים האלה, כל מי שדע תורה במוחו מבין שזה דברים שהם זרים לתורה. מי שעושה את הדברים האלה זה אנשים ריקים ופוחזים. אנשים שגורמים לחילול השם נורא והיום.
הם משחקים כקלף בידם של אותם שונאים שלנו, שהם שמחים, הנה, השגנו את מה שרצינו. הנה, תסתכלו מה זה הדתיים. ומה הם יודעים לעשות? באמת, להראות קומץ של אנשים טיפשים, ולהגיד, זה כל הדתיים ככה, לעשות הכללות. כשאתה מדבר איתם, אומר לך, למה אתה עושה הכללות? אין מישהו שעושה הכללות. כשאתה מדבר תורה, אומר לך, אתה עושה שטיפת מוח. אנחנו שוטפים את המוח. תראו איזה שטיפת מוח בטלוויזיה. יום ולילה על התורה, יום ולילה על הדתיים, יום ולילה, הם מפיצי מחלות, הם זה, הם פה, הם שם, הם בבבבב. תורה, אנשים ברחוב רואים אותך כבר צועקים עליך. למה אתם עושים? באים אליך, אליי, אתם, מה אתם? אני עשיתי לך משהו? לא, ככה יראו על הדתיים, אז מה אני, מה אני? אם הוא עשה זה אני? תראו לעצמכם, רבותיי, חילונים יש עם סמים. חילונים יש עם אלכוהול. אני אבוא אליך, אני אגיד לך, למה אתם החילונים? אתם מעשנים סמים, אתם... מה אתה רוצה ממני? תגיד, אתה משוגע? מה אתה, מה אני נציג של החילונים? תגיד, אני נציג של החרדים? אנחנו נציגים של טיפשים שבחרדים? מה זה הקשקושים הללו? מה הכללות המטופשות הללו? למה ראית שם אחד תלמיד חכם או ירד שמיים, או איזה גדול דור שיעמוד בהפגנה הזאת, שיעשה את השטויות הללו? מה זה הבלבולי מוח האלה? וזה ודאי נורא והיום שיש אנשים שאמורים להיות חרדים מתנהגים כך. אבל למה המשטרה מתנהגת ככה, דווקא איפה שיש חרדים, פתאום נהיים חזקים ואלימים? איפה הייתם בבלפור? שברו לכם את העצמות ועמדתם כמו עציצים? איפה הייתם בהפגנות של ערבים? מרסקים אתכם, נותנים כפות לשוטרים ולחיילים, אתם לא זזים? את הסיסקול שלהם יודעים להוציא בבני ברק? הנה אנחנו, להרביץ לחרדים הם יודעים. למה? רק בגלל שהם יודעים שהחרדים לא מספיק אלימים, הם לא אלימים. הם יודעים ששם הם יכולים להשתולל. אם היו עושים את זה בתל אביב, היו מרסקים אותם. הם יודעים את זה היטב. שאף אחד לא יבין ממני שאני בא לצדד באלה מהחרדים שעשו את השטויות הללו. חלילה. אני ממש מגנה את זה בכל תוקף, וכל מי שרוח אלוקים בקרבו ומבין מה זה תורה, צריך לגנות את זה בכל תוקף. אבל אני רוצה לומר שאל תצדדו בשוטרים האלה וכל המערכת הרקובה הזאת. רקובה. ששוטר תופס ילד בן 8, מרים אותו מהבגדים וזורק אותו על המדרכה, כמו התקופות הכי אפלות שהיו בעולם. אי אפשר להאמין שיהודי עושה דבר כזה ליהודי. בושה! מה אני אגיד לכם, אחים יקרים? צריכים לאהוב את הקדוש ברוך הוא, צריכים לאהוב את התורה. אני מדבר על החרדים שבינינו, שקוראים לעצמם לפחות חרדים. אל תחללו שם שמיים, אל תיתנו להם אוכל. אל תעשו שטויות, תנהגו כמו בני תורה, כמו עבדי השם. יש הפגנה, אל תתקרבו לאזור הזה. יש הפגנות כאלה מטופשות, אל תתקרבו, אל תעברו שם. גם מבחינה גופנית וגם מבחינה נפשית. שמעתי שהרב קניאבסקי, השם ישמור אותו, כתב וכתב, שאסור ללכת אפילו לראות את ההפגנות, כי זה משחית את הנפש לראות כאלה דברים נוראים. כי זה אנשים שעושים שטויות. אז זה גם משחית לך את הנפש וגם את הגוף, תעבור שם, סתם יעבור איזה שוטר ייתן לך עלה בראש. אכפת לו? הוא ניתנה רשות למשחית להשחית, לא מבחין בין צדיק לרשע. חלע. חלקים מכות לכולם. אתם מבינים מה שזה? עוד בשביל מה? ואהבת את אדוני אלוהיך, אומרים חז"ל, ואהבת שיהיה שם שמיים מתאהב על ידך. תגרום שאנשים יאהבו את השם בגללך, ולא חלילה להפך. על מי שעושה ההפך, חז"ל הביאו פסוק אחר, בר מינן, מסניה יאהבו מוות. אדם שגורם להסניא את השם, להסניא את התורה, שיאהב את המוות שלו. אבא כזה טוב יש לנו, כל כך טוב ומטיב, אנחנו צריכים להחזיר לו רק טוב. דוד המלך אומר, ואשיב לאדוני כל תגמולו עלי. מה אני יכול להחזיר לך, ריבונו של עולם? כל מה שיש לי זה ממך. כל ישועות אשא ובשם אדוני אקרא. כל אחד מאיתנו, אחים ואחיות יקרים, חייב להתחזק באהבת השם, ביראת השם, בביטחון גמור ושלם בשם יתברך, בלהתנאות במצוות, בין במצוות שבין אדם למקום, רבותיי, לולב יפה, אתרוג יפה, חנוכיה יפה, פמוטות נעים לשבת, כוס קידוש יפה,
תלית יפה, תפילין מעודרות, כן. אבל גם בבן אדם לחברו, רבותיי, התנהל לפניו במצוות. אתה רואה את החבר שלך, תחייך לו, זה הידור מצווה. תפח לו על השכם ותגיד לו, אשריך, כל הכבוד לך, תדע להגיד תודה, תדע לבקש סליחה, תדע להתנהג כמו בן אדם, כמו שמדבר האדמו"ר מקוץ, לעולם יהיה אדם ירא שמיים. מה זה יהיה אדם? תגיד, עולם ירא שמיים. תגיד, יהיה איש. אומר האדמו"ר מקוץ, לעולם יהיה אדם. קודם כל תהיה בן אדם. אחרי זה תהיה ירא שמיים, בסדר, קודם כל בן אדם להיות. כן, רבותיי, להיות בן אדם, זה אחד המשימות הקשות בחיים שלנו. יש לנו תסכולים ואנחנו מחפשים על מי להוציא את זה. אל תוציא תסכולים, אח שלי. אין תסכולים. מי שמאמין בשם אין לו תסכולים. תסכולים יש לאחד שאין לו אמונה, אז יש לו תסכולים. אבל מי שיש לו אמונה אין לו תסכולים. הוא יודע שהכל מעט השם והכל טוב. בואו נפסיק עם השטויות, אחים יקרים. בואו נהיה מחוברים, נחי החיים. ובאמת להחמיר במצוות שבן אדם לחברו. הרי כשקיבלנו תורה, כשבחו לא הסכים לתת לנו תורה, עד שלא היה את המציאות של האחדות. ויחן שם ישראל נגד ההר. אפשר היה לנו לקבל תורה עם כל העמל והיציאה ממצרים, אם לא הייתה אחדות, השם היה שולח אותנו. אז מה, עכשיו אנחנו מתחילים לחס ושלום לעשות פירוד? הם מנסים לעשות לנו הפרד ומשול, כל מיני רשעים, ואנחנו נלך אחרי החליל שלהם, נלך כתנועת העדר, כמו צון לטבע. אחים יקרים, אל תאמינו לשטויות שלהם. זו פרובוקציות נוראות. אל תאמינו להם. וגם אם יש חרדים לא בסדר, אז מה? בכל מקום יש אנשים לא בסדר. אבל זה לא מייצג אותנו. ודאי לא את הרבנים, ולא את תלמידי החכמים, ולא... זה לא מייצג אף אחד. הם מייצגים רק את עצמם. קומץ קטן ורעשני של אנשים שהם ממורמרים מהחיים שלהם. שיש להם כיפה וזקן, ואני לא יודע מה יש להם. בכל זה רק למראית העין, אבל בתוכם הם רקובים. אנחנו צריכים להתחזק ולהישען בקדוש ברוך הוא בתורתו. ברור עולם שקרא את הים לפני עם ישראל והוציא אותם ממצרים וגאל אותם גאולת עולם. הוא יגאל אותנו מעבדות לחירות, משעבוד לגאולה. יוציא אותנו מאפלה לאורה. יזכה אותנו לשמוע בכל הקדוש ברוך הוא, בכל החכמים, בכל התורה. ולהתרחק מלשמוע כל מיני טיפשים, אנשים רעים מפוחזים וריקים. שאין בהם לא ריח של תורה ולא ריח של מצווה, אלא כל הריח שלהם זה ריח של שנאת השם ושנאת הבריות. זכה לגאולה שלמה, במהרה בימינו, אמן ואמן. אחים יקרים, מתגעגע אליכם, חזקו ואמצו. שם איתכם גיבורי החיל, שמור אתכם מכל צרה וצוקה ונגע ומחלה. תן לכל עם ישראל בריאות ונחת, אמן כן יהי רצון. ואני חוזר רבותיי רק להודיע עוד פעם על האתר החדש של קרוונו, שעלה לאוויר בתקופה האחרונה. אחים יקרים, אתר החדש לקרוונו. כנסו אליו, כנסו לאתר קרוונו, ותראו שם מלא דברים יפים וחדשים, אתר מפואר, הישן היה אלדזכן, טרנטה, עכשיו הכל מפואר ומסודר, עם חנות שאפשר לקחת שם מה שאתם רוצים, אם זה, כל מה שאתם רוצים אפשר שם להשיג, הספרים שלנו, ספר זרועות עולם, רבותיי, כמה הספר הזה יכול לחזק, כמה הספר זרועות עולם, עושה, כמה אנשים התקשרו אליי, הרב, אתה לא מבין מה הספר הזה עשה. כמה הספר ושבי רפל הוא עשה. להדריך את האדם לחזור בתשובה נכון. לא להיות מדומיין. כמה הספר רעך כמוך שמדבר על בן אדם לחברו עשה. כמה אנשים התקשרו אליי, אמרו לי, הרב, אני בזכות הספר הזה לא התגרשתי. בזכות הספר הזה אני רואה אנשים באור אחר. חיים יקרים, כל אחד יכול להיכנס, להקליק ולקנות ברגע. ויש לנו באתר שם גם רבנים, טובי המרצים. יש את השיעורים שלנו, סייעתא דשמיא, ויש שיעורים של הרב אוחיון, ויש שיעורים של הרב אקסלר, ויש שיעורים נפלאים, יש שיעורים בהלכה של הרב חוטה, ויש שיעורים של מרן הרב עובדיה עליו השלום. פילי פלאות, איזה כיף רק לשבת ולראות. אפשר להתמלא בתורה ויראת שמיים. בעולם יהיה איתכם, נזכה כולנו גאולה שלמה, ואני עוד פעם מזכיר אחים יקרים. כל אחד יעשה מאמץ. הרבה אנשים לצערנו הורידו הוראות קבע בגלל המצב הכלכלי שלהם. בגלל בתקופה הזאת. אני אומר שמי שחושב בגלל התקופה צריך להוריד הוראות קבע, צריך לדעת שזה לא נכון. תשאיר ותראה נפלאות. זה מה שהדבר היחידי ששומר אותנו. מציל אותנו, שכל אחד ייקח על עצמו לחזק את הישיבה. חזק את ארגון קרוונו. אם זה הישיבה שארגון קרוונו מחזיק, ואם זה כל השיעורים, ואם זה כל ה...
המדרשיות שלנו, ואם זה, זה העלונים של שבת, ואם זה, רבותיי, יוצא רשימה ארוכה. אתם שותפים בכל. ואם זה בעזרת השם לבניין, מי שיש שותף בבניין הזה, השבא של חלקו. תזכירו וימצאו השם איתכם, תזכה לבשורות טובות, תשורות ונחמות, אמן כן יהיה רצון.